ואני דניאל, ואנחנו שף דניאליז. היום בתוכניתנו אנחנו נכין גלידה מקופלת. גלידה מקופלת? איך עושים? כן! בעזרת שמנת להקצפה, חלב מרוכז ומותק, 4 מקופלות, ושוקולד מריר. וואו, מדהים, בואי נתחיל. קדימה. מה אנחנו צריכים בשביל המקופלת? אנחנו צריכים קודם כל קופסה. קופסה, אוקיי. מי יביא קופסה? או? קופסה! חילו אותי מראש. קופסה. אוקיי. נשים את הקופסה כאן. ונתחיל עם מה? מקופלות? לא, עם השמנת. בסדר. פותחים את השמנת בזהירות, בלי שתשפריץ. שופכים את כל השמנת בזהירות. קופסת השמנת מכילה 500 מיליליטר. אז אחרי שפתחנו את החלב המרוכז והממותק שלנו, אנחנו נשפוך אותו לתוך השמנת. הכל, הכל, הכל. כמה מתוק יש לנו פה. מתוקי טוקי טוק. כן, אחרי שסיימנו גם עם החלב הממותק וגם עם השמנת, אנחנו פשוט הולכים לזרוק את זה בפח, כי הניקיון במטבח הוא אחד הדברים הכי חשובים שיש. שנייה אני באה. היי. שלום. כעת אנחנו נקציף ביחד את השמנת ואת החלב. כמובן אני אוסיף, כאשר אנחנו מקציפים ואין לנו מכונת הקצפה בבית, אנחנו צריכים טיפה להטות את הכלי ולהקציף עם היד כמו שצריך בעזרת מקצף, מערבל או איך שתקראו. אז זהו. קצפנו? כן. מעולה. עכשיו ניקח את השוקולד המריר ונחמם אותו. אני אביא כוס? כן. חמי במיקרו, נכון? אפשר. כדי שכל אחד יוכל לעשות את זה בבית. שף דניאל, זה כבר מוכן. יואו, איזה כיף. נפתח את זה. איזה ריחות. וואי, זה קצת חם. צריך להיזהר עם זה. ילדים בעיקר. נאסוף כבר. וואו, נראה כל כך טוב, שף דניאל. בואו תראו, המצלמה יכולה לבוא לפה ולראות. יפה מאוד. טוב. משליכים לה. יכולה להקציף? כמובן. בבקשה. יפה מאוד, אני בינתיים אקח את המקופלת. 4 חביות של מקופלת קטנה, להתחיל לפתוח אותה. האחרון כבר. נתחיל לפורר אותו עם הידיים. לפורר אותו. בעצם זה איך שיוצא, זה לא באמת משנה אם זה גדול או קטן. בסך הכל בגלידה הכל עובד. הכל מתערבב בבטן. איך אומרים? חתיכות מציצות להן פה ושם. החלטנו שבאנו לפנק את עצמנו, אז אנחנו נוסיף לזה גם כיף אחד, או אפילו 2. פשוט בחתיכות שיפתיעו אותנו מדי פעם בגלידה. כאלה. והאשפה, כי מה הכי חשוב? מטבח נקי. נכון. אני אמשיך לערבב את זה עוד טיפה. נסדר את זה בדיוק במקום הנכון. מה עכשיו? עכשיו למקפיא. למקפיא? זהו, עכשיו אנחנו נחכה 4 שעות ונראה מה יהיה. בינתיים אולי נשטוף כלים? כדאי נראה לי. אז נתראה בשבוע הבא בתוכנית בשף דניאליז. ביי. ביי ביי.